בהשתתפות כבוד הרבנים, כבוד ראש הישיבה, הרב הגאון הצדיק, רבי ראובן, שנשמרו וחייהו, אנחנו נאמר כמה דברים בהלכות ספירת העומר. אבל לפני כן אני רוצה להגיד, כשרוצים לדבר בשבחה של המנוחה, צריך לזכור שברוך השם, הבן שלה לא רק הוא תמיד חכם, אלא הקים עולה של תורה לאלפים ורבבות. תמיד אנחנו חשבנו, ישיבת תורה חיים, זה ישיבה לבעלי תשובה. חשבנו שהרמת הלימוד שם היא בסדר, רמה טובה, אבל לא כמו כל הישיבות. והזמן האחרון, באים אצלי בשנה האחרונה, בכל ליל שבת כמעט, בחורים מהישיבה, ישיבת תורה חיים. באים, לומדים עד שעה אחת בלילה, ואני רואה עוד, דבר איתם בלימוד, לא יאומן. ממש בני תורה לכל דבר, בחורים צעירים, בגיל 16-17, באים אצלנו, לא פחות מבחורים, יותר אפילו מבחורים בישיבות אחרות. ברוך השם, ברמה טובה, ברמה גבוהה, לא סתם ישיבה לבעלי תשובה, כך חושבים. יש כבני תורה אמיתיים, ממש, כל שכן האברכים, תלמידי חכמים, איך שהם בקיאים בהלכה, איך שהם בקיאים, יש להם גם מעלה יותר מבחורי ישיבות אחרים. הראש הישיבה שלהם מכוון אותם ללמוד על ליבת דהלכתא, ללמוד בספרים של מרן שליטא. מי שלומד בספרים של הרב, יביע עומר ושאר הספרים, ידע שזה רווח כולו שלו. זה שבת כמעט כל התורה כולה, בדברים המעשיים, כל התורה כולה יש שם. אדם שבקיא ביביע עומר, יש ישיבות אחרות שלא מחנכים אותם לכיוון הזה. כל המה מחנכים אותם ללמוד רב חיים והגרנט ושאר הספרים. טוב, זה חשוב, אבל לפתוח את הספרים של הרב, זה ראש הישיבה, מכוון אותם, לא לחינם יוצאים מכאן תלמידי חכמים, ברוך השם. וזה אני חושב העילוי הנשמה הכי גדול, הנחת הכי גדולה של המנוחה, שמקימים כאן עולה של תורה. שברוך השם יש כאן הבית תלמידי חכמים אמיתיים. אני אומר עכשיו כמה דברים, כמו שאמרתי בלכות ספירת העומר. יש בגמרא מסכת מנחות, בדף סמכבב עמוד ב', שם כתוב, מצווה לממנה יומה ומצווה לממנה שבועה. אביי אומר, צריך לספור ימים ושבועות. כלומר, שמגיע היום שבעה לעומר, צריך להגיד שהם שבוע אחד. שמגיע 14 יום לעומר, שהם שני שבועות. 21 יום, שלוש שבועות. וכן, זה הדרך. וכן, רבנן דבר רב אשר, היו מונים ימים ושבועות. כמו שאמרנו, הממר חולק. הוא אומר, לא, ספיק לספור ימים. היום 14, היום 21. לא צריכים לספור שם שבוע אחד, שם שני שבועות. לא צריך. אמר, זכר למקדש הוא. לא וכי היום אין לנו קורבן העומר. כל העניין של ספירת העומר, ספרתי לכם 50 יום, מאחל חרמש בקמה, מאז העניין של קצירת העומר, העניין של קורבן העומר. היום כל זה אין לנו, אין בית המקדש. אז לפי זה הספירה היא רק זכר בעלמה. אמר, זכר למקדש הוא. אם זה זכר למקדש, מספיק לספור ימים. היום 7 ימים, היום 14 יום. לא צריך להזכיר שבועות. מי שימע את הסוגיה טוב, ראשי בתוספות, יראה, שהוויכוח, כמו שפירשנו, הוויכוח בין אביי ורבנן דבר רב אשר לבין עמימר, האם ספירת העומר בזמן הזה מדאורייתא או מדרבנן? האם הספירה קשורה לקורבן? עוד שתי דברים נפרדים, יש קורבן ויש ספירה. לפי דעת רבנן דבר רב אשר ולפי אביי, ספירת העומר בזמן הזה מדאורייתא. זה לא קשור בכלל למניין של קורבן העומר. יש שתי דברים נפרדים, יש קורבן העומר ויש ספירת העומר. ולכן צריכים לספור ימים ושבועות. לפי הממר זה רק זכר למקדש. כלומר, לפי דעתו זה מדרבנן, ולכן מספיק לספור ימים. נמצא שרבנן דבר רב אשר ואביי שהם הרוב, הם סוברים ספירת העומר מדאורייתא. כך פוסק הרמב״ם באמת. הרמב״ם כותב, ונוהגת מצווה זו בכל מקום ובכל זמן. כל מקום הכוונה ברם בארץ ישראל, בין בחוץ לארץ, בכל זמן, בין שהיה בית המדע שהיה קיים, לבין זמן הזה. כלומר, דעת הרמב״ם, אומר הכסף משנה, דעת הרמב״ם של ספירת העומר בזמן הזה, מדאורייתא. וגם דעת הרב היה כך. לעומת זאת, דעת הרבה פוסקים, בראשם התוספות, הרשב"א, הר"ן, ספר החינוך, העיטור, הרבה ראשונים, אפשר לומר, רוב הראשונים, הם סוברים ספירת העומר בזמן הזה, מדרבנן. תשאלו, הרי אביי ורבנן דבר רב אשר הם הרוב, והם סוברים ספירת עומר מדאורייתא, ככה פירשנו בדבריהם. אבל זה לא מוכרח. יש בחידושי הרז"א נביא בשם רבי גאון, שהוא כותב, הרז"א זה רבנו זכריה הלוי, בעל המאור,
מביא בשם הגאונים לפני אלף שנים, אבי גאון, שהוא מפרש את הגמרא. הוויכוח לכל העלמא סירת העומר דרבנן, גם לאביי, גם לרבנן דבר רב אשר, מה הוויכוח שלהם? האם בגלל שזה זכר למקדש בעלמא, אז עושים זכר למקדש ככה, ספר, היום שעיים לעומר, מה יעשה לעומר? או אפילו זכר למקדש צריך בדיוק כמו שהיה בית המקדש שהיה קיים. היו סופרים ימים ושבועות, אז גם היום. אבל לכל העלמא ספירת העומר דרבנן, נמצא שגם לאביי, גם לאדם ראשי, כל הפוסקים כולם, זה דרבנן. לכן הרשב"א והר"ן והרז"א ורוב הראשונים סוברים ספירת העומר זמן הזה מדרבנן. יש בזה כמה נפקא מינה להלכה, האם ספירת עומר מהתורה או מדרבנן. למשל לעניין מצוות שיחות כוונה, לפי הרדב"ז, הרדב"ז כותב שמצוות דרבנן לא צריך כוונה, לכול עמה אין צריך כוונה. עוד נפקא מינה לגבי פתח בשכרה וסיים בחמרה, כפי שנפרש בהמשך. עוד נפקא מינה, האם יכולים לספור את העומר בזמן בין השמשות? כולם יודעים, היום בין השמשות, נניח משעה שבע, שבע זה השקיעה, בערך שבע, שבע ושמונה עשרה דקות בשעות זמניות, לא עושים את זה בשעון שלנו רגיל, 13:30, אלא מחלקים את היום מעמוד השחר עד צאת הכוכבים, מחלקים את היום, זה צריך להיות זמניות. זה יוצא בערך, נגידו, מקסימום, 7:20, זה כבר נצאת הכוכבים. כלומר, מ-7 עד 7:20 זה נקרא ספק יום, ספק לילה. אפשר לספור את העומר זמן כזה? התוספות קודים, מסכת מנחות, שכן. נעשה בכלל עמוד א'. יכולים לספור. למה? כי ספירת העומר מדרבנן, ואז ספק דרבנן לכולה. לכן הולכים להקל בספירת העומר. אם נגיד כמו דעת הרמב״ם, צריכים לחכות לצאת הכוכבים, שאז זה ודאי לילה. כי היום, עכשיו בשעה כזו, מ-7 עד 7:20, זה ספק יום, ספק לילה. ספק דאורייתא לחומרא, תחכה עד שיהיה ודאי לילה. ולכן לפי הרמב״ם לא יכול לספור. אבל לפי דעת רוב הראשונים, הנה חינם יכול לספור. זה נפקא מינה שיש. הלכה, איך ההלכה בדבר הזה? הרב כותב בספרים שלו בכמה מקומות, שדעת מרן השולחן ערוך, ספירת העומר בזמן הזה מדרבנן. ולכן, בשעת הצורך, בשעת הדחק, כשאין החברה נמצאים באיזה מושב, פעילים מלחה רבית מוקדמת ביחד, אפשר לספור את העומר גם בזמן בין השמשות, לא לפני השקיעה. הרשב"א כותב בתשובה שמי שספר את העומר לפני השקיעה לא יצא ידו חובה, אפילו פלג המלחה, צריך לחזור ולספור. אבל אם אחרי השקיעה, ספק יום ספק לילה, וספק דרבנן, ואז הנה חינם יכולים לספור.